אז יש לנו פה תרגיל, יש לנו פה שתי תרגילים להמחשה. בואו נדבר עליהם. נתון הגוף שווה ל-72, מסת הגוף שווה ל-72 קילוגרם. מהו הכוח שמפעיל המשטח? אז דבר ראשון שאני חושב זה דגח. מה אני שואל את עצמי? מי נוגע בגוף? בואו נסמן את הגוף בריבוע או בעיגול. מה שאנחנו נראה זה שהיחידי שנוגע בגוף זה בעצם המשטח. אז אנחנו נסרטט את הכוח שהמשטח מפעיל, כוח הנורמל, מהמשטח החוצה. באותה מידה יכולתי גם לסרטט מהגוף החוצה, כי אמרנו שכל זה על קו הפעולה, זה לא משנה. והיחידי שלא נוגע בגוף ומפעיל עליו כוח, כיוון כי אני רואה שאין פה עוד כוחות שנוגעים בגוף, אז אני עובר לשלב השני. זה בעצם כדור הארץ. בואו נסמן נניח בצבע כזה. ממרכז הגוף למטה, ובעצם יהיה לי פה mg ואת כוח הנורמל. עכשיו, מה בעצם אני צריך להבין? שהם, כדי שאני יכול להכניס אותו למשוואת כוחות, ובכלל, כדי שאני יכול להוסיף כל נתון למשוואת הכוחות של ניוטון, היא עובדת ביחידות של ניוטון. היחידות האלה הם קילוגרם, ובאופן כללי אני צריך להכניס לשם כוחות. אז בעצם הכוח שהמסה מפעילה זה בעצם כוח הכבידה, ואנחנו נחשב אותו באמצעות mg. אז אני לוקח ובעצם מכפיל ב-10, כיוון שלא נתון לי פה משהו אחר. 72 כפול 10, שזה יהיה 720 ניוטון. וכמו שאתם רואים, יש לי פה את משוואת הכוחות שכבר הכנתי מראש. סיגמה Fy שווה ל-0. יצא לנו חץ אבל התכוונתי לקו. הנה. N פחות mg, סימנתי צירים כמובן, שמתי את הגוף במערכת צירים. לזה קראתי y, לזה קראתי x, בציר ה-x אין לי כוחות, בציר y יש לי שתי כוחות. N פחות mg שווה ל-0 ו-N שווה ל-mg. כמו שאתם רואים שעשיתי כאן, ובכלל בפרט באופן כללי בתרגילים שאנחנו נעשה כל השנה, קודם כל אנחנו נרצה לפתח את הביטוי, ובסוף רק להציב את המספרים. אחרי שהגעתי לשלב האחרון, אני אציב את הגודל של mg ששווה ל-720, ואקבל את התשובה הסופית. אבל אני רוצה להגיד לכם שאם תגיעו לביטוי נכון והצבה לא נכונה, מקסימום יורידו לכם על זה במבחן נקודה או 2, לא יותר מזה. זה היה תרגיל פשוט שבא להמחיש לכם איך בעצם מכניסים ומשתמשים במשוואת הכוחות של ניוטון. בואו נעבור לתרגיל קצת יותר מסובך.